טוב, אז מה קורה חברים? כאן פיקסל ווריור, והיום אנחנו בסדרה חדשה של הערוץ בשם Strength SMP. כל פעם שאתה מת אתה מקבל weakness, וכשאתה הורג מישהו אתה מקבל strength. עכשיו אני כבר מתתי, אז אני עם weakness אחד. זה מאוד מאוד לא טוב. אבל לפני שמתחיל, אני רוצה להגיד לכם, עוד מעט אתם תראו את הטימית שלי, עידן ארז. עידן. הוא הולך להיות הטימית שלי לכל אורך הסדרה, והוא עומד לעזור לי בהמון דברים. המשיכו לצפות. גם? כן, לא יודע, משום מה אני עדיין שומע אותך מהוויס, אבל לא משנה, לא אכפת לי. אז... זה לוקח שנייה להדליק לך בוט. כן, אוקיי. חייתי גם. ראיתי פרה? או שזה הייתה אתה? לא, זה הייתה אתה. ראיתי משהו שחור אני מת. היי. זה ניגס out there. אני איפה רואה. אני חושב שאם אנחנו לא מתכננים על איפה הדקה אתה? בוא. לעשות אמבוש על מייטי ולרצוח אותו, כדאי שנראה אסור. על הדקה שיהיה PvP. אנחנו לא מתכננים לעשות את זה. ברור שכן, אתה יודע, אני על -1. אני חייב להשיג קיל. אבל... צ'יקן. צ'יקן. בא לי מקצ'יקן. שיפ. מלא שיפ. טוב, אז פה מתתי. מה שהפך אותי לשחקן הכי חלש. כי היה לי weakness 2. אבל זה יגרום לנו להפוך בעתיד להכי חזקים. כי אנחנו לא ידענו שאתה מפיל את ה-strength שלך ולא נעלם אוטומטית או הולך לשחקן אחר. זאת אומרת שאם אתה מת, אתה יכול לאסוף את זה. אבל עוד שנייה אסור reset ל-strength ול-weakness, כי מישהו אמר שלפני שהשרת התחיל, הרגו אותו. מה שאומר שהוא התחיל ב-1- עוד לפני שהוא יכל לעשות משהו. ואז האייטם הזה גרם לכך שיהיה לנו strength +1. נכון, גבריאל. לפחות יש לי עכשיו חומר ליוטיוב, יש לי חומר ליוטיוב, לערוץ יוטיוב שלי. אז זה לא חומר טוב, כי אתה מת. לא, זה היה How I became the strongest person on the לא יודע. יואו, נכון! רק כזה, בהתחלה אתה מת, כאילו. אני מתתי בהתחלה לסקלטון בזמן שהלכתי לנקות את השולחן, אני לא יודע כמה הוא. סקלטון. ועכשיו מתתי עוד פעם, which means I'm למה? the weakest player. למה? די כבר סקלטון. זה פה, זה עדיין פה, אני לוקח את זה. אני פה, כאילו, אל תיקח, אני פה. אתה פה, איפה? אתה פה, זה אופס. GG. טוב, מישן גאדר איירון. תודה. אין, 5 לבלים. ולי... ג'ו! מה? יש לי סטרנג. מה, איך? לא יודע, שרת מטומטם. מה? איך? יש לי סטרנג 1. איך? אם עולה. שמטתי, ואז עשו לי פוס. אבל הדברים שלי עדיין היו על הרצפה. כמעט את אומייגאד. I'm the strongest player on the server. נכון, אני שכחתי משהו קריטי. מה? יש לי סטרנג. נכון.
גם למייטי יש, בטח. למייטי אין. הוא לא הרג. לא, בעצם כן. יש לו גם כנראה. טוב, כמה אמרת? 500 על כמה? לא תמות. 500 על 300. שאני בא. אני בא. הוא הורג אותי, הוא הורג אותי, הורג אותי, הורג אותי, הורג אותי. הורג אותי. הרג אותך? אתה מת? לא, הוא הורג, הורג. הוא כאילו רודף אחריי. אוקיי, איפה אתה? אני בלעד, אני רואה את הווילג', אני במוס. לא יודע איפה זה, לא במוס, איפה ש... רוץ לווילג'. תסתובב לכיוון הווילג'. יש! יש! איצ'י! אני נראה... דאבל. פאק. זה אתה? יש עלי 300 תומי. יש כאן אימא'לה. שחקן, וזה איצ'ום. אני רודף אחרי איצ'ום. יש לו דיימונד לגינגס? אני השחקן הכי מטורף בשרת הזה. עשיתי רגע 2v1. אני מכין שילד. אומייגאד. אימא'לה. אני פה רודף אחרי איצ'ום. אני עומד לעשות לו אמבוש. אימא'לה. הוא לא רואה אותי. אימא'לה. זה אתה? אני מת. לא, אתה לא מת, אני אני לא מת. רודף אחריו. אני פה. יש. אימא'לה. אני שחקן מדהים. אני איתו בסירה. אני שחקן מדהים. ג'י! טוב! ג'י! אחי, אנחנו הכי טובים בשרת. יש! ג'י! אחי. וואי, יש עוד סטרנקס. ג'י. את זה נשלב. עכשיו יש לי מספיק לעוד פול. אל תשלב דברים. לא, זה פיקקס, ולא היה לי מקום באינבנטורי, אז כאילו. טוב, נזרוק את זה. אימא'לה, אחי. אימא'לה. ג'יז, איזה התחלה, איזה צ'וסי. אוקיי, טוב, אז אני מחמם אותו לעצמי. יש לי דיימונד אקס, אחי! קח 3 דיימונד. 3 דיימונד. יש לי 4. יופי, זרקתי אחי, יש לך לגינגס? כן, יש לי 7 זרקתי עכשיו. לך 3 עכשיו. מה להכין? פיקקס? מאיפה אני יודע מה שאתה רוצה? פיקקס חשוב. וואו! יואו. אחי, אנחנו הקבוצה הכי טובה שיש בשרת. יואו. טוב, מלא. 0-0 ספון. גבריאל, אתה יכול לעזור לי לשים קהול בדברים האלה? אין לי, כן, קח, קול. וואו. לא. מה אכפת לי בתכלס? ברי טרז'ר. יש לך ברי טרז'ר? יאללה, הולכים אליה. זה פה. יודע משהו? בוא ניתן לגורל לבחור לנו. איפה יורדים למיינינג? זה פה כאילו? 9. איפה זה 9? לא יודע. אני בודק. 9. אני לא יודע אם זה 9 פה. בצ'אנק אתה לא נכון. צ'אנק. הנה, מצאתי. זה שם, זה 9 שם. אמור להיות כאן מלא קורט. זה מטורף. אין לי מקום לדברים האלה. אל תגזים יותר מדי. אני לא מסיים את הסטאק השני, אבל. אני הפסקתי על 59. אני אתן לך עוד 5. מה אני צריך עוד 5?
שיהיה לך סטאק. כן, אבל גם ככה אני מתבזבז מלא על כמעט הכל על הארמור. אומייגאד. אומייגאד, אומייגאד, אומייגאד. מצאתי עוד דיימונדים. אבל וויש זרקה עליי פויזן. וויש זרקה עליי פויזן. לא יפה. מיטה, אין עליי מיטה, שיט, זרקתי אותה. יש לי צלי, אני יכול... אני אשן. לא קשור ללישון, אני מתחת לאדמה, רציתי לעשות ספון פוינט. היא זרקה גם סלונס. הנה, אז יהיה... היא זרקה עוד הארדינג. זה לא טוב, אתה מת. שיט! פאק. טוב, תיקח לי את הסטרנקס ואת כל הדיימונדים והכל. שיט. איפה זה? איפה זה? לא יודע איפה זה. אתה לא אמרת שראית אותי? ראיתי, אני יודע איפה הכיוון, אני יודע כיוון. יופי, אז לך לשם, יש שם מנהרה. אומייגאד. טוב, אני אעצר את ההקלטה לבדוק מה... וקח את זה. לא, בעצם את השוגר כן אני צריך. יש, שמתי רק אותו. מאיפה באת? הנה. אתה הלמט? אין לי הלמט, אבל מה אכפת? הנה הלמט. איפה ראית את הדיימונדס? שחצבתי. שמעתי וויץ'. זה 8. זה 8? כן. מטורף. תביא, אני אכין צ'סט פלייט. יש לך מלא. אני יודע. לא, אני לא צריך לגינס, אני צריך הלמט, אני צריך זה. טוב, אתה בא זה? שים אנצ'אנטינג טייבל. אני על לבל, לא בעצם אין לי למה, אני על לבל 1. יש גם איירון איירון. זה אני לא צריך. אני אקח את הארמור שהיה לו פרוטקשן. שים לו פרוטקשן. צ'סט פלייט. צ'יז. איפה כל האוכל שלי? אולי אצלי כמה היה לך? 20 מכל דבר. איך היה לך 20 מכל דבר? היה לי מלא איך? אוכל. פחות. עכשיו, היה לי אחר כך פחות, אבל... לא יודע, תביא לי 10 מכל דבר. 10, כאילו. תביא לי 20 פשוט אוכל, אין לי כוח. לא היה לי פורקצ'ופ, אבל טוב. לא אכפת לי, קח. אוקיי. אתה בא הולכים רחוק לבנות את הבייס מהליטמטיקה. בוא. אבל דבר אחרון. לא, אתה רוצה... להדליק? אתה רוצה... לא. בעצם... לא, בוא, תדליק על זה, תדליק פה על כל הדברים. רגע, שנייה. אתה יכול לשרוף את זה, כן? נכון, גם אני יכול. טוב, אני הולך להרוג קריפרים בשביל הגן פאודר. לא הפיל, יש שם עוד אחד. למה יש עליי כל כך הרבה איירון ארמור? אני לא צריך אותו. כמה מובים. לא יודע. אכלתי שוקולית, וזה גרם לי להשתעל. וואי, אתה לא מבין איך נחנקתי שם. למה אנחנו יחידים שאונליין? זה טוב. שם את המים למעלה? כן. צריך לסמן את זה עכשיו. וואי, בא לי לצפות בסימס. Base or no? Base or now? Only BB. אני נראה לי... Base for now, only BB. אני נראה לי אתחיל לייב.
בלייב, אתה יודע? לא. ישבו בבייס. ישבו בלייב. מי אצלי? ילדים מהשרת. מי אצלי? מה איתי? אתה יודע, אני לא חייב להפעיל קורדים. אז תכבד את אתה פיידר, רואים לך את הקורדים כל הזמן, לא? לא, עכשיו חיביתי. אז אתה יכול לעלות ללייב, אבל אל תראה את הקורדים. תשים את התמונה בלייב, תשים את התמונה שכאילו תסתיר את זה. יאללה, בוא נבנה את הבייס. אני על ה-Enchanting Table. משחזרים את הבייס? מה שהליטמט? לא עכשיו. כמה שוגרקן יש לך? לא, אז עצור, גבל. טוב, אני עושה כאן איזה חוות. יש לך זה? לא. תן לי את כל השוגרקן שיש לך. עוד חודש. אבל אף אחד לא יודע איך קוראים קריין. אתה יודע לאן הגעתי? אתה יודע לאן הגעתי? לא. יש לי מספיק שוגרקיין! נחש. נראה לי, רגע. נחש לאן הגעתי. כמה זה 18 כפול 3? נחש לאן הגעתי. רמז לא יודע. מצאת אותו? דאבל קיל. תחשוב. מצאת אותו? את הווילג'. מצאת הווילג'? מצאתי וילג'. אני לא יודע אם זה אותו וילג' או שזה וילג' אחר. אחי, הווילג' שהיינו קודם זה בקצה השני של המפה, עם כל הכבוד לאיפה שאנחנו... יש כאן אושן מוניומנט! כן, ראיתי אותו בדרך. לא יודע אם זה אותו אחד שאתה מדבר עליו, אבל... טוב, יש כאן וילג', אז אני אומר נתחיל לגנוב וילג'רים ונקלע אותם איפשהו. לא, אחת זה עוד לא. אבל אם לא נקלע אותם עכשיו הם ימותו